אז היום אנחנו בעצם ביום שישי, וממש בעוד כמה דקות אנחנו יוצאים לפגוש את תורה, שתורה זה הבחור שעשינו איתו את הקולאב של גיימס. זהו, זה בעצם לילה האחרון לפני הגיג. כמו שאמרתי לכם, הייתי בכלל אמור היום לנגן בדרום קוריאה, מה שלצערי לא קרה. ממש לפני איזה חצי שעה חזרנו מפגישה עם איזה בחור נחמד, מי שדיברתי עליו מקודם. האמת שפעם ראשונה בחיים שלי אכלתי וגיו. מחר אני אמור לאכול וגיו במקום אחד מהיוקרתיים, נראה לי שיהיה ממש טוב. באופן כללי אני לא כזה מת על בשר, אבל אמרו לי שזאת חוויה שאם אתה כבר ביפן, אסור לך לפספס אותה. אז מחר הסט הגדול נראה לי שהולך להיות מטורף. אתמול היינו בשיבוי הפעם ראשונה, היה ממש מגניב, פגשתי את ממות. והיום אנחנו עכשיו הולכים לפגוש איזה חבר טוב של ג'ונטי, בחור בשם A1, איצ'ירו. יושבים איתו על איזה ארוחה ככה, וזהו, אחר כך נזרום, ונראה, אולי היום נלך למועדון הגדול לשינג'יקו, כדי לראות את די.ג'יי תורה, שעשינו איתו גם קטע שנקרא גיימס. הלכנו לאכול רמן, שימו לב פה למניאק. בינתיים הביאו לי רק ביצה. אין ערש היה קטן. נעדכן בהמשך. מאיר תירגע. אז היום הגדול סוף סוף הגיע. האמת שקמתי היום קצת חולה, קצת מבאס, מרפי ככה. אתמול פתאום בלילה התחיל לרדת גשם ותפס אותנו לא מוכנים. אבל אני חייב למצוא את האנרגיות, כי ראיתי את הקהל פה. וכשאתה מופיע לקהל כל כך אנרגטי, אתה חייב לשדר לו לפחות את אותה אנרגיה. אז בעצם מה שאנחנו הולכים לעשות עכשיו, הולכים לעשות סאונד צ'ק. אחרי הסאונד צ'ק אנחנו הולכים למסעדה ככה עם כל החבר'ה, ובשעה 1:30 בלילה אני עולה, והולך להיות סט שכמעט כולו אקסקלוסיבי. שמעתי את הדי-ג'אים פה, הם די-ג'אים מעולים, אבל אני פשוט הולך להביא להם דברים שהם עדיין לא שמעו. הולך להיות מטורף. לא רצת תודה? לא תהיה. הגענו לסאונד צ'ק, ככה זה נראה שאין אנשים. עוד מעט תראו איך זה נראה שיש אנשים. טוב, אז אחר כך לקחו אותנו לאכול במסעדת משלן של וגיו, זה היה פשוט משוגע לגמרי. עוד פעם, כמו שאמרתי, אני לא מת על בשר, אבל זה היה כל כך טוב. היה שם איזה 8 מנות, שכל מנה יותר מיוחדת ממה שהגיע לפניה. הם גם לא נתנו לנו לשלם, זה פשוט הכל היה עליהם, וזה וואו, איזה אנשים, תקשיבו. וואלה, עכשיו אנחנו עוד רגע מגיעים לשיבוי, למרות שלא רואים אותי בכלל. רוב שיש אנשים ברחוב, אנחנו כאילו התחלנו בפקק ואי אפשר לעבור. הרבה מהם בדרך למועדון שלנו, משוגע לגמרי. אנחנו כבר איזה 3 דקות תקועים ככה, לא זזנו מילימטר. התור המשוגע הזה, כל זה אנשים שמחכים למועדון.
טוב, אז בואו נתחיל בסיכום הגיג בטוקיו. ניגנתי במועדון שנקרא אטום שיבויה, זאת הייתה עד היום ההופעה הכי טובה שהייתה לי בחיים, ואני די-ג'יי כבר המון שנים. תקשיבו, היפנים האלה מתוקתקים ברמה אחרת, כאילו התאורה, התיאום, הסאונד צ'ק, הכל עבד כל כך חלק. אני אהיה כנה איתכם ואני אגיד שמאוד חששתי בהתחלה וכאילו גם התאמנתי על זה הרבה וכאלה. כן ניגנתי בבמות יותר גדולות, אבל הרמת אנרגיה, כמו שאמרתי גם בסרטונים הקודמים, של האנשים שם מצריכה ממך דבר אחר. אתה פשוט צריך להיות יותר אנרגטי מהקהל, וזה לא פשוט כי הקהל שם באנרגיות אחרות לגמרי. אבל בזמן אמת הרגשתי כל כך טוב, הכל עבד חלק ברמה אחרת. זה היה לדעתי הסט הכי טוב שלי עד היום by far. תבינו, אספו אותי מהמלון, לקחו אותי ממש, הכניסו אותי דרך המועדון, דרך מעלית מיוחדת, לאיזה שולחן VIP כזה. הכמות כבוד שלהם משוגעת לגמרי. הם באמת מעריכים, הם באמת מכבדים אותך בתור אומן, שזה דבר שלא כל כך נתקלתי בו עד היום. כאילו, יש לי הישגים מאוד גדולים, אבל עדיין אני לא תופס מעצמי בן אדם מפורסם, או הכבוד שהם נתנו לי, זה היה פשוט לבל אחר לגמרי. אז עליתי בשעה 1:30 לסט של שעה, עד השעה 2:30, שעה של טירוף חושים מוחלט. באמת שזה היה כל כך כיף, וואו. האדרנלין היה כל כך גבוה, הקהל, אתה פשוט, שאתה עומד שם על הבמה, אתה פשוט מרגיש אותו, כאילו, אתה לא יכול לפספס את זה. אני אגיד לכם כן, אתה גם לא יכול לא להיות אנרגטי, כאילו, הקהל נותן לך את האנרגיות, זה פשוט, זה נשמע קלישאה, אבל זה פשוט ככה. אז הם גם דאגו לי לתמונות משוגעות, וגם דאגו לי לסרטונים ולזוויות. אני גם הבאתי כמובן כמה מצלמות שלי, היה לי מצלמה זווית אחת עליי, ועוד זווית שנתתי ליוני, לג'ונטי, לצלם אותי, בעצם המצלמה הזאת, מה שמדבר אליה כרגע. יש חומרים משוגעים, עכשיו רק צריך למצוא את הזמן לערוך את הדבר הזה, ואני גם הולך להעלות את הסט המלא כמובן ליוטיוב, וזה יהיה מטורף. אז איך שנגמר הסט, הלכנו לאיזה אפטר פארטי עם כל החבר'ה שם של המועדון, וישר אחר כך הלכנו למלון, סידרנו את המזוודות, ולקחנו רכבת לאוסקה, 2.5 נסיעה. האמת שכל הנסיעה פשוט ישנתי, כאילו לא ישנו בלילה, פשוט לקחנו, איך שיצאנו, לקחנו רכבת ישר לאוסקה. באוסקה לקחנו מלון, ובעצם באוסקה אני אשתף איתכם משהו. באוסקה ממש ניסיתי לייצר גיג, זה היה מאוד קשה. הפעלתי שם המון מאמץ להצליח להשיג גיג, לצערי בטור הזה לא הצלחתי. מהרבה סיבות, זה גם מבחינת הטיימינג, כנראה ניסיתי קצת מאוחר מדי, וגם מבחינת האנשים, יכול להיות שפניתי לאנשים לא מספיק נכונים. אז מה שרצינו לעשות זה בעצם ללכת לאוסקה, ובאמת לדאוג שבפעם הבאה יהיה גיג. ובעצם נכנסנו לאחד המועדונים שם, הכרנו שם את כולם פשוט. היה לנו שם כמה אנשים שהכרנו מראש, ושם הם בעצם הכירו לנו את כל הצוות, וגם הם, תקשיבו, כאילו, אתה מראה להם שניגנת שם באטום שיבויה, והם כאילו, וואו, כאילו איזה מטורף, וואו, איזה, כאילו כל הכבוד וזה, כולם מכירים את המועדון הזה, פשוט מועדון שהוא מותג בכל יפן, אפילו הם שלא ניגענו אצלם, הם נתנו לנו כבוד משוגע, כאילו, גם אם זה שתייה, אם זה לעלות לבמה עם הדי-ג'אים כאילו שם, וגם אנחנו האמת שהרמנו את האווירה, זה סופר חשוב. עלינו והבאנו צ'ייסר לדי-ג'יי, וכאילו עשינו שם אווירה מה זה כיפית. והאנשים האלה הזכרו אותנו, כי זה לא משהו שהוא שגרתי. תמיד תנסו להיות סופר חברותיים, תנסו לא להיות יבשים, זה סופר חשוב. אנחנו במלון באוסקה, זהו, אנחנו בגדול גם צריכים לעשות כביסה, דחוף. תראה, צריך עלת, תחס כביסה. הייתי בתארים. עכשיו נראה איך עושים את זה וצריכים לאכול משהו. אתמול היה לילה משוגע. הכרנו בערך את כל האנשים הכי חזקים במועדון הספציפי שאנחנו רוצים לנגן בו. היה אווירה, אחי. אווירה, מה זה כיפית. אפילו פה שכאילו, סך הכל אנחנו לא מכירים יותר מדי את האנשים. נתנו לנו פה כבוד, כאילו, גם משוגע. ישבו איתנו, כאילו, הביאו לנו כל דבר שרצינו קיבלנו.
טוב, אז עצרנו רגע בבורגר קינג, הלכנו לאכול איזה משהו, ותשמעו, זה היום האחרון שלנו נראה לי, כן. הלילה האחרון שלנו ביפן. אני, ממה שהתרשמתי מהמדינה הזאת, זו מדינה משוגעת לגמרי. מרגיש כאילו לא הייתי פה מספיק זמן, אבל זה גם לא היה טיול, כאילו אי אפשר לקרוא לזה טיול בכלל. לא היה לנו רגע של מנוחה, כאילו גם בזמנים שלא ניגנתי, פתחתי קשרים. זאת אומרת שהייתי, הכרתי כל כך הרבה אנשים, אני מרגיש כבר ממש, כאילו מצאתי פה חברים ברמה כזאת, וזה משוגע לגמרי. אנשים באמת טובים, ותרבות שצריך להכיר אותה, כאילו, תרבות מאוד מיוחדת. האוכל הגיע, בואו נראה אם זה טעים. סתם, האמת שהבורגר קינג פה ממש טעים. יותר טוב ממקדונלדס בפער, נגיד. מקדונלדס בארץ בכיף. כאילו פה מקדונלדס זה הפוך, פה זה פחות טעים, בארץ זה יותר טעים. מקדונלדס פה על הפנים. זהו, אנחנו די אוכלים כשר כמה שאפשר. באופן כללי, החוויה שלי לא דבר הכי להיט בינתיים. ובשורה התחתונה פתאום התחילו לעלות איתנו אנשים וכאילו מנסים לאיים עלינו משהו. כאילו מה הסכנות ומה הדברים האלה, פשוט שילמנו להם ויצאנו. הופה, חושב הוא בנתניה. אכלתי אחד לתוך האצבע.